יותר לקדם שני נושאים קטנים. אחד, הנושא המדיני-ביטחוני, שבארבע שנים האחרונות ויותר מארבע שנים אנחנו די בכיפרון. הנושא השני זה הפערים החברתיים במדינת ישראל. מדינת ישראל הולכת למקום לא טוב. פערים הולכים וגדלים, מרכז ופריפריה. זה נושאים שעסקתי בהם בשנים האחרונות. אני זוכר שאבא שלי היה חבר כנסת, והוא הזמין אותי לנאום שסדד בכנסת. ואני מאוד רוצה שביקור כזה יתרחש בארבע שנים, כזה כמובן דומה לו, יתרחש בארבע שנים הקרובות בזמן שאני חבר כנסת.